כסף וחצי, הנה. עזוב אותך, 5 שקל ישנו לנו משהו עכשיו על העיקרון, אני לא אתן לך. לא צריך, תזיין עם ה5 שקלים האלה שלך, אולי. סתום את הפה, אל תדבר ככה. תעזוב, לא. סתום את הפה, למה אני לא, חבל לך על הזמן. אני נראה לך ילד, אבל אתה לא יודע מי אתה מדבר פה. אתה לא יודע מי אתה מדבר פה, חבוב. אני מדבר עם הילדים. אתה מדבר עם ילדים? אתה רוצה לראות שיבואו לך לילדים? וחבל, אל תבוא אליי ותגיד לי תזדיין ושתזדיין. אתה תזדיין לפני שאני אזדיין. בסדר, זה אני אמרתי על 5 שקלים, שהזדיינו את זה 5 שקלים. זה לא בשביל 5 שקלים. אתה תדבר מלוכלך, למה אני חבל. אני נראה לך ילד. אני לא אמרתי לך, אני אמרתי על 5 שקלים. בשבילי 5 שקלים זה לא כסף. אתה יודע, זה... אתה אמרת תזדיין עם ה5 שקל האלה. לא, על 5 שקלים שהזדיינו 5 שקלים, זה לא כסף. אבל בגלל הדיבור הזה שאתה מתחיל... אתה בן אדם, רבק, אתה בן אדם, אתה לא משהו, אתה לא שונה ממני, אנחנו אותו דבר. אתה לא מתבייש. אני רוצה לעבוד בשביל להתפרנס, לא בשביל לעשות טובות למישהו, נכון? אתה לא, אמרתי לך, תוריד אותי, למה לא הורדת אותי? בגלל שאני קפרתי, הולך הביתה. יופי, אתה גם ככה הולך הביתה. אבל אני צריך אני לא מבין אתכם, תאמינו לי, התאמהות שלכם גוברת מיום ליום. התאווה לכסף יותר ויותר. הנה, זה היה מונה, היה הכי טוב. לפי המונה, כמה שמגיע, תשלמת בבובה 25 שקל, לא 20 שקל. זה היה הכי טוב. מה זה לפי מונה? יש מחירון. לא, אין מחירון, יש מונה. מונה זה רק אם אני רוצה עליך, אני לא רוצה עליך. לא. אז מה קרה? אז למה בנסיעות אתה לא מפעיל תמיד מונה? למה? בגלל שאנשים לא רוצים. עזוב אותך. זה נכון, גם אני לא רוצה. למה? בגלל שאתם צריכים לשלם יותר על המונה. עזוב אותך, שטויות. מונה מתחיל מ9.5 שקל, אני עוד לא עשיתי מטר אחד, זה כבר מגיע ל9.5 שקל. מונה מתחיל מ9.10. 9.50. 9.50 מתחיל מונה. אנחנו עובדים בחינם נהגי מוניות. כל נסיעה אנחנו מפסידים 5-10 שקל. בוא'נה, תגיד לי, אתה יודע כמה, בוא אני אגיד לך משהו, משם לפה, הלך לך אולי 5 שקל, אולי. 5 שקל? 5 שקל אולי. אולי, וגם ככה היית אמור לעשות את זה כי נסעת הביתה. לא הפסדת פה, אתה הרווחת פה. בכל נסיעה שאתה עושה... גם אם יש לך את הרווח הכי קטן, אתה מרוויח בנסיעה. אל תתווכח איתי על חרטון. טוב, אני יודע שיש לך... אני רואה שיש לך פה טוב מאוד. מה? וכל הכבוד לך שאתה יכול לדבר ככה. כל הכבוד לך. ברור שאני אענה למי שצריך לענות לו. אבל לא... אם אתה לא מתבייש, אתה חושב שאני ילד, אז חבוד.